אות תו צדיק ח'. כשבא להתקלל רוח זה של שמאל, ברוח הזה של ימין, מוצ'ים זה בזה, להתקלל. ואז יוצאים ניצוצות המתפשטים לכל צד, ונעשו אופנים מאלו הניצוצים היוצאים מרוח השמאל, שכתוב בהם, מראה האופנים ומעשיהם כעין תרשיש. ואלו הם האופנים הלוהטים באש ועומדים בשירה. תו צדיתת. תו צדיתת, כיוון התבשה מרוחה ברוחה, והתחילו כחדה כדי נפקה חד נהירו דסלקה ונחתה, ומתיישבה על ארבע שורים דאופנים, ויוחד חבטה דשלטה עליו ויקרי בזק. היי בזק נהיר בנורה דנציץ גושלובה, ושלטה על קולינו נפנים. כיוון שנתבשמו רוח ברוח, מההתקללות של השמאל בימין, ונכללו יחד, אז יוצא ונולד מהם אור אחד, העולה ויורד ומתיישב על ארבע שורות האופנים. והוא חיה אחת, השולטת עליהם, שעליה נאמר, ורוח החיה באופנים. ונקרא בזק. בזק הזה מאיר באור נוצץ בשלהבת. ושולט על כל אלו האופנים. אז מי זה הבזק? זה אור שנולד מההתקללות שבאה מההכר אחד באחר. תו קוף. תו קוף. והתפשט מן אחד ריקיה, דקיימה על טרן סמכין, ואינון טרן סמכין, אינון טרן קרובין. אחד מסתרדה ואחד מסתרדה. ואי רקיע עלי רשעיו, כמה דכתיב וירא, והנה אל הרקיע אשר על ראש הקירובים. ולאו אי רקיע, זה על רש מנה עלי, וירוחה אילאה להתקליל על קולה. ונתפשט ממנו מין בזק, רקיע אחד העומד על בית עמודים, ואלו בית עמודים הם בית קירובים, דהיינו מתת וסנדל. זה מצד אחד וזה מצד אחד, ורקיע הזה על ראשו. ויראה והנה אל הרקיע אשר על ראש הקירובים. ואין זה הרקיע שעל הראש, החיות, הנאמר ביחזקאל א', ובזק, אז זהו ממונה עליו, על הרקיע. ורוח העליון, הוא ממונה על הרקיע ועל רוח העליון. שנכלל באדיר קרא. אז רוח העליון, שנכלל בדרכה, ממונה על הכל. תו קוף אלף. תו קוף אלף, כל אינון צלוטין, דמקד מעלה, סיימי ישראל כולו צלוטיון, מתעכבה בהי רקיעה, ואי בזק דשלטה על הי רקיעה, מתקן לון. עד דעתה, סנדל רב ממנה, רוח הילה, דשליט על קולה. וחד סיימי ישראל כולו צלוטין, נטילון מהי רקיעה, וסלקה וקשירון קשרין למראה, כמעט דאוקמוה. כל אלו התפילות המוקדמות מטעם שגמרו ישראל, כל התפילות, הן מתעכבות ברקיע הזה, ובזק הזה שולט על הרקיע, מתקן אותן. עד שבא סנדל ממונה גדול, שהוא רוח העליון שולט על הכל. כשגמרו ישראל כל התפילות, לוקח אותן מהרקיע הזה, ועולה וקושר אותן קשרים לאדונם, כמו שהעמדנו. תפקוף בית. תפקוף בית.
רגע. תף קוף בית, היי בזק, קיים לממנה קולינון צלוטין דה סלקן, וקולינון מילה דה אורייטה דה מתעטרן בלליה, קד רוחה דה צפון התאר, ולליה התפלג קולמן דה קיים באי שעתה, מתעסק באורייטה, קולינון מילין סלקין ונטילון היי בזק, והנחלון באי רקי עד דה סלקה יממה. בזק הזה עומד לספור כל אלו התפילות העולות וכל אלו דברי תורה מתעטרים בלילה, כשנתעורר רוח צפון והלילה נחלק. כל מי שעומד בשעה היי ועוסק בתורה, דיין בחצות לילה, כל אלו הדברים עולים, ולוקחם בזק הזה, הוא מניח אותן ברקיע הזה עד שיעיר היום. איזה דברים? לימודי התורה שאדם לומד בחצות לילה עד הבוקר. יש חשיבות גדולה ללימוד בלילה. תף קוף ג'. תף קוף ג'. מול באתר דסלק יממה סלקה לינון מילין ושרן באתר דרכיה דבית תליין כוכביה ומזלה שימשה וסיער. והי קריא ספר הזיכרון דכתיב ויכתב ספר זיכרון לפניו. לפניו בגין דספר וזיכרון כתב בקישור אחד. ואחר שיר היום, עולות אלו המילות ושורות במקום הרקיע שבו תלויים כוכבים ומזלות, שמש ולבנה שהוא יסוד לזירן. שהמדרגות שבו מכונים כן. וזה נקרא ספר הזיכרון שכתוב. ויכתוב, ויכתב ספר זיכרון לפניו. שהספר הוא מלכות. וזיכרון הוא יסוד. כתוב לפניו משום שספר וזיכרון כתב בקשר אחד, היינו בזיווג הפנים. תף קוף דלת. אינון ארבע גלגלין, אינון נטלין, אלטריסר סמכין, אילין דלת, העניקל, קדומיקל, מלכיקל, הוויה עדנה, ידוניקה, דימפתחן, דשמה, קדישה, בידיו. אלו ארבע גלגלים נוסעים על 12 עמודים. כי לכל אופן ד' גלגלים, לכל גלגל ג' סמכין. אז כל אופן ד' גלגלים, כל גלגל ג' סמכין, יחד זה 12. אלו ארבע גלגלים הם, הניקל, קדמוק, קדום יקל, מלק יקל, ויוד כבב כי מדנה, ויוד כבב כי ידון כה. שהמפתחות של שם הקדוש הוא בידם. מסביר לנו בעל הסולם. וצריך שתדע. שיקרם של כל ההיכלות מבוארים בהיכלות בראשית. וכאן מוסיף עליהם פרטים. אומנם, מביא גם כאן קיצור הדברים הנזכרים בהיכלות בראשית, אבל בקיצור נמרץ. וגם לפעמים מחסר דברים. לפחר גם אני, איני מבואר אותם הדברים כאן, אלא שאני מציין בכל דבר את מקומו בהיכלות בראשית. שם אני ללמוד המאייל. כמו שציינתי לעיל, כאן יש חסר שהיה צריך לומר, לפי הלשון דרך הלא דבר ראשית, דלת גלגלין נתן כל אחד וחד, מינון ארבע אופנים, כל גלגלה וגלגלה תלת סמכן, מינון תריסר סמכן, ואורי דברים תמצא שם בסולם. תמצא שם שאלו דלת גלגלים הם דלת ספירות, חסד גבורה תפארת ומלכות, ואומר כאן שהם דלת מלאכים, ששמותיהם כאמור לעיל. ניקל כדמוקל מלכיאל וידונקה. ניקל הוא אני כל, ואני הוא לשון תועלת וענה, אותו בצד החסד, שהוא ימין. קדומי כל הוא קדומי כל, כי הקודם לגבורה הוא חסד. ולאותו מצד הגבורה נרשם בשמו התקללות החסד. ועוד, כי באמת קו ימין הוא רוכב על קו הגבורה, ושולט עליה בכוח קדמותו.
הרקיע נקרא קדמיקל. למה? אבל הוא נקרא קדמיקל קו השמאל, לכאורה הימין צריך לקרוא ככה, אם הוא קודם. אולי רוצה להגיד כמו יצחק, שאברהם הוליד את יצחק. מלכיקל, מלכיאל, או מלכיקל, וזהו התפארת שנקרא מלך. ויהדוני, יהדונקה, הוא הוויה דין בשילובם יחד. והוא סוד המלכות, שבא דין דעדה, ונמתק שם הוויה, שם הוויה, בשם הוויה. וא' דעדה חסרה במלך הזה, כי א' תורה על שם עקש שמיר במלכות, דעת צילות. עד כאן היום, תודה רבה.